עדנה, בואי נעשה סדר. יחזקאל בן שבת? חזי? Avec McDonald's à ma première 495 495 Oui. היי שם, בלי דלתות. סבסד לי את הדלתות. יש מישהו שמסבסד היום? דיסקונט, הבנק שלי. מה אתה משווה? דלת. אתה גם נכנס, גם יוצא. משכנתה רק נכנס. אני מבין שעשית סידורים בבנק. היו לי הרבה סידורים בבנק. גם אני יש לי סידורים בבנק. שימו לב, עם התקנתו במכשיר, הסנן נרטב ועלול להוות מצא למזהמים ולחיידקים. למה צריך לחשוב פעמיים לפני ששותים כוס מים? אם בשביל זה אני צריך להיכנס לזירה, אז אני אכנס לזירה. ולא הבנת שזו תחרות נשים? איך אני אבין? זה ביפנית. זכוכית לא, מה אתם שתגעתם? זה שלוש! חלב ודבש! דבש זה של דבורים. אז מה? שבועות זה חג של חלב. מה עושה דבורה? מוצר אחד הוא קצת בזז,